למול מישהו ממרס בו על הרובד הרביעי שבהיכל, כדי שהוא לא יקרוש. הכהן הגדול, לאחר הביטוי על הפר, שוחט את הפר ומקבל את הדם במזרק. מעביר את המזרק אל כהן אחר, שיחכה ויערבב את הדם במזרק, כדי שהוא לא יקרוש, עד שהכהן הגדול יהיה מוכן לקחת את הדם פנימה אל ההיכל. מהו הרובד הרביעי? הרצפה בעזרה הייתה מחולקת לשורות. השורה הרביעית מההיכל היא הרובד הרביעי. שם הכהן ממרס היה עומד. נטל המחתה ועלה לראש המזבח, ופונה את הגחלים אילך ואילך, ורותם מן המקולות הפנימיות, וירד והניחה על הרובד הרביעי שבעזרה. הכהן הגדול לוקח את המחתה, עולה לראש המזבח, ומפנה בדרת המחתה מהאש את הגחלים אילך ואילך, כדי להוציא גחלים בוערות וחמות בלב המערכה. את המחתה הזאת עם הגחלים ובוערות שישמשו בהקטרת הקטורת, הוא מוריד מהמזבח ומניחה גם כן על הרובד הרביעי בעזרה.